שלום וברוכים הבאים לסרטון הדרכה על הכלי שנקרא גלוקסטר. גלוקסטר הוא כלי להכנת מודעות ופוסטרים שונים, כגון להמלצה במשחק מחשב, זה משהו שאני אוהב מאוד, ועוד דברים. אז בואו נפתח את האינטרנט ונראה. זה טיפה מפריע, אני אזכור את זה פשוט. אז בואו נראה. www.glogster, הנה כבר יש glogster.com, נכנסים. אני כבר זה, אבל שנייה אני אצא בשביל להראות לכם. שנייה, לוג אאוט. אז הנה, זה ככה נראה המסך כשאתם נכנסים. פה אתם בוחרים את שם המשתמש, פה את האימייל ופה את הסיסמה. אחר כך אתם לוחצים על create account, ואז זה שולח לכם לינק בשביל לאשר את האימייל שלכם באימייל כמובן. אתם לוחצים על זה וזה ישר מעביר אתכם לפה. אני אראה לכם. הנה, זה כבר יש לי פה הכל, וזה יעביר אתכם לפה. ויש לכם פה כל מיני גלוגים של אחרים, אתם יכולים לראות. הנה, פה זה פוסטר גלוג, זה כאילו לבחור פה את הטפטים שאתם רוצים. ופה אתם יכולים לראות איזה גלוגים כבר הכנתם. גלוגים דרך אגב זה המודעות, messages, הודעות, community, וזה חברים. אז בואו נלך לפולס, והנה פה רואים את הגלוגים של כולם. בואו למשל לבחור את הפוסטר גלוג, ויש סיכוי שאני אעשה את הסרטון שתי פרקים, כי התוכנה שאני משתמש בה לא נותנת לי להקליט יותר מ10 דקות. אז הנה יש לכם פה מניו, ואת זה אפשר למחוק. והנה, אז בהתחלה יש לנו את זה. טקסטים, זה להוסיף כל מיני טקסטים. הנה, יש פה דוגמאות ועוד ועוד ועוד. סתם ניקח את זה. שנייה, ניתן לזה. יופי, את זה אפשר להקטין, ולוחצים פה פעמיים בשביל לכתוב. ועוד יתרון של הגלוגסטר שאתם יכולים לכתוב אותו בעברית. ובואו נכתוב שלום חברים, סתם. אז הנה, אז אם הטולבר הזה שנסגר לכם פה, פשוט תלחצו על טולס וזהו, זה יחזור. טקסטים, יש פה עוד מיוזיק ופייפרס, ויש אחר כך גרפיקס. זה להוספת דברים. הנה, מה שכתוב בו animated הוא כאילו הוא זז, הנה, כמו זה. בוא נעשה use, ובבקשה, אפשר להגדיל, להקטין את זה. עם זה אפשר לנעול את זה, שבטעות לא נערוך את זה או משהו. אוי, דקה, זה טיפה מפריע. אז הנה, זה הצבע, אפשר לשנות את הצבע אם רוצים. אפשר לעשות הייפרלינק, היפר קישור, ואפשר לעשות לזה צל. בוא נגיד ככה, נשים את זה ככה וככה. זה סתם בלור, זה עד כמה שקוף נראה. אלפא, זה נראה לי, לגבי זה אני לא ממש בטוח. האנגל זה הזווית. אוי, באמת, דקה. אנגל זה הזווית, אז אפשר לסובב את זה שם עד 360 מעלות. ודיסטנס זה מרחק. טוב, בואו נסגור את זה, נמחוק את זה. אפשר לענות את זה למעלה. אימג' זה תמונות. אפשר לחפש בגוגל, הנה פה, פיסקסה, לא, פיקאסה, my account, לא, זה מהפיקאסה, זה מהפליקר, וזה גם פה אפשר לקחת, פאטה בקט ופייסבוק, וגם מפייסבוק אפשר, אבל צריך להתחבר לפייסבוק קודם. עכשיו וול, זה בשביל
הנה, ככה. זה לשנות את הצבע של הטפט. הנה, למשל גוגל. זה אם רוצים תמונות, למשל, סתם אני מחפש דוד אל עזר. אני יודע, לא קשור לנושא שלנו, אבל עדיין. הנה, סתם. דקה, זה אמור להשתמש בזה. למה זה לא עושה? הנה, בבקשה. טוב, זה פשוט לפעמים האינטרנט קורס או משהו, אז לא נורא. והגלוגים, הנה. הנה, פה אפשר לראות את הגלוגים שלא סיימת. זה סתם, אפשר למחוק את זה. אופס. דקה. בוא נצא. הנה, פוסטר. ניתן לזה להתאם. סליחה על ההפרעה. הנה, פה אפשר לשנות את השם. סתם אני אומר, סרטון הדרכה אופס. טוב, לא משנה. הבנתם את זה. preview זה איך אחרים יראו את זה. back to edit זה לחזור לעריכה. טוב, page gallery papers. הנה, זה מאחורה, זה מה שרואים, ככה. ואם עושים preview, ככה יראו את זה. טוב, בואו נראה מה עוד יש. אודיו זה אם אתם רוצים, כאילו אם יש לכם משהו של מוזיקה או זה, הנה, פה אפשר לחפש למשל פופ. בואו ניתן לזה להיטען. בואו נראה. Scream and shout. I wanna scream and shout and let it all out. בוא נראה, ואם יש פה... לא, אין. שנייה. דקה. אני סתם אומר... scream. הנה, שיר שאני מאוד אוהב. אפשר... בוא נעתיק את זה. בוא נעצור את זה. זה הולך לוידאו. אז הנה. use it. זה מתאים. ועכשיו... הדבר הזה אוהב להפריע. אז פה זה אוטופליי, זה ברגע שזה נכנס. ברגע שאתה נכנס זה מתחיל להשאיר את זה, פה את הווליום. את זה אפשר לעצור. פה הרגיל, הנה, yes, סתם אני אומר בלור וכל זה, טרנספרסי, yes, זה כאילו שזה יהיה שקוף, אפשר שיהיה בלתי נראה לגמרי, משהו קול, אפשר להוסיף. טוב, בוא נמחוק את זה, מה עוד יש? וידאו זה אותו דבר כמו אודיו, צריך רק להוסיף דאטה. לגבי זה אני לא ממש בטוח, את זה אני אצטרך ללמוד. טוב, אז זה הכל חברים, תודה שצפיתם ולהתראות.